שלום לכולם, מה הסיבה שאוכלים סופגניות בחנוכה? זה גם משמין, גם עושה צרבת, גם עושה עוד כל מיני דברים עם הקלוריות, לא הכי בריא. מה הסיבה שאנחנו אוכלים סופגניות? שני טעמים נאמרו בפוסקים. הרב רב שלמה זלמן אוירבך כותב שהסיבה שאנחנו אוכלים סופגניות למעשה זה בשביל להתחייב בברכת על המחיה. בברכת על המחיה יש לנו את המילים ועל מזבחך, מה שאין בברכת המזון. בברכת המזון אין את המילים על מזבחך. לעומת זאת, על המחיה יש על מזבחך. מכיוון שאנחנו רוצים להזכיר את חנוכת המזבח, לכן יש דין לאכול סופגני המזונות. לפי הטעם שרבי שלמה זלמן אוירבך, אין עניין דווקא לאכול דבר שהוא מטוגן בשמן. אפשר לאכול גם רוגלך, או שר מזה מיני מזונות, שהם לאו דווקא בשמן. לעומת זאת, מרן הרב עובדיה הביא דעות הפוסקים שעיקר הטעם זה בגלל שהנס נעשה בשמן. כמו שנהוג לומר, בדיחה, שכאשר מקבלים איזושהי סופגניה קצת מלאה בשמן, אז אומרים, הנה זה הזכר של חנוכה. מה הזכר של חנוכה? שהיא שמן. לא יודעים אם יש יותר שמן או יותר סופגניה. כי באמת, העיקר של הסופגניה זה בא להזכיר שהנס נעשה על ידי השמן. לכן אף על פי שבאמת יש מנהג לאכול סופגניות, וכמו שכתב רבנו מימון אבי הרמב״ם, כתב שכבר בזמנו היו נוהגים לאכול ספינג', שזה עיסה שמטוגנת בשמן, אנחנו נהגנו בזה, המנהג אפשר לקיים אותו אפילו יום אחד במשך החנוכה, לא צריך כל החנוכה לאכול את הדברים הללו, זה רק עניין של מנהג, זכר לשמן.